טוב, ערב טוב. אנחנו נלמד היום תורה ל"ג בליקוטי מוהר"ן על העניין של השלום. מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, ואנחנו נמצאים בימים שהשלום הוא מוכרח, כמו שאומרים. המצב לא הכי טוב, כל אחד מושך לכיוון שלו, צודק, לא צודק, כן נכון, לא נכון, אמת, שקר. אני חושב שזה לא העניין בדיוק, ותכף אנחנו נלך עם התורה של רבנו, תורה ל"ג. אתם רשאים לשאול, לפתוח את המיקרופונים, לענות, להגיב, חופשי. רק אני מזכיר שהשיעור הזה אחר כך עולה ליוטיוב, אז כל אחד כרצונו. אומר רבי נחמן, מי איש החפץ חיים אוהב ימים לראותו? אומר רבנו, הכלל הוא שצריך לבקש שלום. שיהיה שלום בין ישראל, ושיהיה שלום לכל אדם במידותיו, היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ובמאורותיו, שלא יהיה לו חילוק בין בטיב ובין בעכו, תמיד ימצא בו השם יתברך. היינו, בהשם מעלה דבר, באלוקים מעלה דבר. כשרבי נחמן בא ואומר, הכלל הוא שצריך לבקש שלום, זאת אומרת, יש נקודת כלל ויש נקודת פרט. נקודת פרט זה בעצם תופס אותי נקודת הפרט כמו שאני רואה את המציאות. אוקיי, זה נקודת פרט. ברגע שיש לנו פרטים, אז כל אחד רואה את המציאות כמו שהוא תופס. עכשיו, קשה לנו להבין וקשה לנו לתפוס שיש אנשים אחרים שרואים את המציאות בצורה אחרת ממה שאנחנו רואים. הדוגמה הכי טובה לזה, זה נגיד שזוג נגיד בא לייעוץ, כן? הוא בא ליועץ, זה הדוגמה הכי טובה. הוא מגיע ליועץ, כי למה? כי יש קצר בזוגיות, הם מגיעים לאיזה יועץ נישואין, יועצת, לא משנה, מטפל, מטפלת, ומה כל אחד רוצה? כל אחד בעצם רוצה שהמטפל יצדיק אותו, ויגיד לצד השני כמה הוא טועה וכמה הוא לא בסדר. אוקיי, זה מה שיושב לנו בעצם בראש. זה בעצם התפיסה. התפיסה היא בעצם של להגיד שאני בעצם בסדר, אני הנורמלי, והצד השני, אתה המטפל, אוקיי, אתה השני, תגיד לצד השני כמה הוא טועה, ותיתן לו על הראש. עכשיו, רבנו כאן בא ואומר שזה לא הנקודה, כי נקודת הכלל באה ואומרת, שבעצם הקדוש ברוך הוא נמצא עם כולם. עכשיו, מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא נמצא עם כולם? הרי אותנו הוא ברא במסלול מסוים. הרי המסלול שאנחנו עברנו בחיים, אפשר להגיד שלא אנחנו החלטנו עליו, כן? הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בבית מסוים, עם השקפה מסוימת, אחר כך משם עברנו לגן, לבית ספר, לישיבה, לא יודע, לאולפנה, לתיכון, אוקיי, משם עברנו מסלול בחיים, כל אחד עבר את המסלול שלו, ועם המסלול שלו בחיים, נבנו לו כל מיני תובנות בחיים. אחת התובנות שלו נבנה שצריך להיות מכונס, השני להיות יותר חברותי, אוקיי, אחד יותר לשחרר ויותר לתת ויותר לתרום, ואחד על ידי שאני עובד על עצמי בפנים, אני משפיע החוצה. כל אחד בעצם נוצר לו כל מיני תובנות וכל מיני הבנות בחיים, נוצר לו לפי המסלול, נגיד שהקדוש ברוך הוא העביר אותו בחיים. עכשיו, מה קורה? ברגע שאני עברתי מסלול בחיים, אני רואה את העולם לפי מה? לפי המסלול שלי. עכשיו, מה אני רוצה? אני בעצם רוצה לתקן את העולם לפי המסלול שאני רואה. אוקיי, זה בעצם, ככה אני בעצם רוצה לתקן את הבן זוג שלי, ככה אני רוצה לתקן גם אנשים אחרים בעם ישראל, כי אני בעצם רואה את המסלול מהנקודה בעצם שאני רואה. בא כאן רבנו ואומר, הכלל הוא, וזה בעצם נקודת הכלל, הכלל זה בעצם שאני מגיע למציאות, הכלל הוא שצריך לבקש שלום. זאת אומרת, עכשיו, אחרי שהבנו את זה, אני אשאל אתכם שאלה. אם בעצם זה הנקודה שלי בפנים, לפי איך שאני רואה את המציאות, אז אני לא מבקש שלום. מה אני מבקש? אני מבקש מלחמה. איך זה יכול להיות שאני מבקש מלחמה? כי אני בעצם רוצה להוכיח לכולם, שהדרך שאני תפסתי והדרך שאני ראיתי, היא הדרך הצודקת. אוקיי, זה מה שאני רואה, זה מה שאני תופס. קשה לבן אדם לתפוס משהו אחר. הבעל נגיד מגיע הביתה, אוקיי, הוא מגיע הביתה כי עבר עליו יום מוצלח, והוא מאוד מאוד רוצה לשתף את אשתו ביום מוצלח. עכשיו, הוא לא יודע שעבר עליה יום חבל על הזמן, כי היא הייתה עם הילדים והם הצמיחו לה קרניים. אז הוא מגיע עם כל ההתלהבות שלו, והוא לא מצליח להבין איך אשתו עכשיו לא מתייחסת למה שהוא אומר.
עכשיו למה? כי אנחנו תמיד רואים את העולם מנקודת הפרט. זאת אומרת, אני רואה את זה מתוך העולם שלי, מתוך איך שאני חי. אני חי עכשיו במה? אני חי עכשיו בהיי, כי אני חי עכשיו במציאות של שמחה מאוד גדולה, כי חזרתי מהעבודה עם משהו מאוד משמח. וקשה לי עכשיו לבוא ולהבין שיש כאן עוד מישהו. אז רבי נחמן בא ואומר, כאילו באיזשהו מקום אנחנו דפוסים, בתפיסה שלנו כאילו בהורדת ידיים. כשאני בא עם מישהו, אני בא בעצם להוריד את הידיים, מי מוריד למי את הידיים? זאת אומרת, האם אני מנצח אותך, אתה מנצח אותי. אומר רבי נחמן, לא, אתה צריך לשנות את הגישה בפנים. אתה צריך לבקש את הנקודה הזאת בעצם של השלום. וזה בעצם מה שאמרנו בנקודה של הזוגיות. שאנחנו בעצם באים להוכיח לשני כמה הוא טועה, או שאנחנו באים בעצם בנקודת של שלום. עכשיו, מה זה שלום? שלום הכוונה שאני מבין שיש את הנקודה שלי, אני מבין את הנקודה שלי, ואני מבין שגם יש את הנקודה שלך. הרבה פעמים זה קורה או שאני מבין את הנקודה שלי, ואני לא מבין את הנקודה שלך, או שאני מאוד מבין את הנקודה שלך, ואני לא קיים. אוקיי, אנחנו מכירים את זה, זאת אומרת, זה עובר להיות או ככה או ככה, או שאני שתלטן בנקודה שלי, או שאני הופך להיות אפס, אוקיי, מאופס, ולא שווה כלום, כי אני לא קיים, רק אתה קיים. כאן רבי נחמן בא ואומר, הכלל הוא שצריך שיהיה לבן אדם, הרצון הפנימי שלו, צריך להיות בקשה פנימית. בקשה פנימית למה? לשלום. בעצם שלום זה שאנחנו משלימים אחד את השני. זאת אומרת, כזה דבר. אם הבעל הוא מגיד מאוד מאוד חברותי, והאישה מאוד מאוד מכונסת, אוקיי? זה האופי שלה. היא מאוד מאוד מכונסת. זאת אומרת, שאם עכשיו נגיד יש איזו בעיה, מה הבעל יעשה? הוא ירצה מאוד לדבר על הבעיה, ולשפוך אותה, ולדבר עליה, ולפתור אותה. והאישה בדיוק כשיש בעיה, עושה בדיוק את הפעולה ההפוכה. אוקיי, היא הולכת, מתכנסת, מסתגרת בתוך עצמה, ואז נהיה פיצוץ. למה? כי בעצם הוא בא ואומר, מה קורה? צריכים לדבר על הבעיה, מה עכשיו? עכשיו את הולכת ואיך קוראים לזה? ומתכנסת בתוך עצמך, במקום לדבר, אוקיי. אבל אם אנחנו בעצם מבקשים שלום, והבקשה הפנימית שלי היא שלום, אז אני בעצם מבין שלכל אחד יש את העולם שלו. יש לכל אחד את הערה, זה יותר מזה, זה לא רק מה שאתה בנית, זה סוג של הערה של הקדוש ברוך הוא בתוכך. זאת אומרת, התפיסת עולם שלך זה גילוי של הקדוש ברוך הוא במסלול שלך. זאת אומרת, זה לא שיש כאן אחד אמת ואחד שקר. אתם מבינים? זה לא בנישואין כמו שהיה פעם, כאילו, הבעל הוא הצודק, האישה היא הטועה. זה לא, אין, זה לא הסיפור הזה. זה הסיפור בעצם שאתה גילוי של הקדוש ברוך הוא, וגם הצד השני הוא גילוי של הקדוש ברוך הוא. אוקיי, וזה בעצם נקודה, אז מה זה נקודת השלום? שבעצם אנחנו משלימים אחד את השני, כי גם אני, שאני מאוד מאוד דברן, ואני מאוד מאוד רוצה לפתוח, נכון, יש מקומות שעכשיו אתה צריך להיות בשקט, אדוני, ואתה צריך יותר להתכנס לפני שאתה מקשפרץ את עצמך החוצה, ואתה מתחיל להוציא החוצה. וכן הפוך. זאת אומרת, יש אחת שמאוד מאוד מכונסת, והיא צריכה לדעת שעם כל הכן, אוקיי, נכון, ועכשיו אנחנו צריכים לדבר, זאת אומרת, ומקבלים דן מדן, מקבלים אחד מהשני, משלימים אחד את השני, אבל זה חייב לבוא על ידי ביקוש פנימי שיש לבן אדם בפנים. מה אתה מבקש? את השלום, או שאתה מבקש את המלחמה, הורדת ידיים, להוכיח לשני כמה הדרך שלך טועה, כמה אתה, אוקיי? אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לטובת הבית, אנחנו רוצים לטובת עם ישראל. זה בעצם הקו המנחה. אנחנו עכשיו, אחרי שאנחנו מבינים שאנחנו בעצם רוצים לטובת עם ישראל, אז בוא נראה. אוקיי, אז בוא נראה מה הגישה שלך, מה הגישה שלי. אוקיי, בוא נגשר בין הגישות. לכן אומר רבי נחמן, הכלל הוא שצריך להיות נקודת הכלל. נקודת הכלל זה הנקודה המשותפת. זה הנקודה בעצם שהיא מעל הפרטים. אז הכלל הוא שצריך לבקש שלום, שיהיה לבן אדם נקודה פנימית שהוא רוצה וצריך לבקש את השלום הזה ולא את המלחמה. אלא להבין שכל אחד בעצם יש לו את העולם שלו, וקשה לנו מאוד מאוד לקבל את זה, כי פה בעצם אנחנו נופלים, ומשם מגיעים כל הפיצוצים. קשה לנו להבין שיש לבן אדם את המסלול שלו, ולי את המסלול שלי, וכל אחד יש לו את העולם שלו, ומשם אנחנו מגיעים לכל מיני, איך הוא לא מבין אותי, איך היא לא מבינה, מה היא לא מבינה שאני עכשיו ככה, מה הוא לא מבין שאני עכשיו ככה, מה הוא לא רואה את זה, מה היא לא רואה את זה, שאנחנו בעצם חושבים, אוקיי, אני אגיד עוד משהו יותר עמוק. כשאני בעצם נגיד רב עם מישהו, אוקיי, רבתי איתו, ועכשיו אני רוצה לבקש שלום, אז אני אומר, אני הולך להירגע, ואחר כך אני אגיד לו את מה שאני חושב. כשאני הולך להירגע, ואני יכול לדבר אפילו אחר כך ברגיעות ולא בכעס,
זה לא אומר שאני קיבלתי שלצד השני יש את תפיסת העולם שלו, אלא מה? אני אדבר ברגיעות להסביר לו איך הוא טועה, אוקיי? זה שעכשיו דיברת ברגיעות והסברת לצד השני איך הוא לא בסדר והוא טועה, זה לא אומר שאתה עכשיו קיבלת את העולם שלו. אוקיי, אז זה שדיברת בשלום ודיברת בצורה יפה, אבל אתה עוד נמצא בתפיסה שהצד השני הוא טועה. כל זמן שאנחנו תופסים שהצד השני בעצם הוא טועה ואין לו את מה, אין לו את המקום שלו, אין לו את העולם שלו, בחיים לא יש שלום. אין, לא יש שלום בחיים. כי למה? כי אתה רוצה להוכיח לו כמה הוא טועה, אז מה יש? יש מלחמה. אז בוא נמשיך ככה כל החיים. אוקיי, לאיפה נגיע? לכלום. אוקיי, נגיע לשום דבר. לכן אומר רבי נחמן, הכלל הוא שצריך לבקש שלום. צריך להיות לנו את הנקודה הזאת בעצם שאנחנו מכירים שלכל אחד יש את העולם שלו. רק אחרי שאני מכיר שיש את העולם שלו, ויש את תפיסת העולם שלו. אפילו נגיד, אם הבעל נגיד הוא קמצן והאישה היא בזבזנית, סתם דוגמה. אוקיי? אז זה שהבעל הוא קמצן, כי יש לו תפיסת העולם שלו. זה שהאישה בזבזנית, זה לא בגלל שלא אכפת לה, כי יש לה את תפיסת העולם שלה, זאת אומרת, בכל דבר יש תפיסת עולם. ואם אנחנו בעצם רוצים לסתור את התפיסת עולם של השני, אז אנחנו בעצם נמצאים במלחמה. אנחנו לא נצליח להגיע אף פעם לשלום. השלום הוא בעצם להבין שלכל אחד בעצם יש, אוקיי, יש מקום, שיש שלום בין ישראל. אנחנו היום נמצאים במצב של אין שלום בין ישראל, אוקיי, רוצים פה מלחמת אחים. אבל אם אנחנו ניקח את הקו המנחה, כל אחד באיזשהו מקום תופס, או כל אחד בעצם חושב שהוא רוצה טובה כאילו למען עם ישראל, נכון? כל אחד בעצם מבין, זה מה שצריך למען עם ישראל. צריך את זה, צריך. רק אם אנחנו בעצם נהיה בנקודת השלום, אנחנו בעצם נוכל, נקרא לזה להשפיע אחד על השני, אנחנו נוכל לקבל את הצד השני וגם, אבל צריך ששני הצדדים יבקשו שלום. איפה בא לידי מקום של הוכיח תוכיח במקרים של אם הבן אדם טועה, באמת טועה. עכשיו בוא נגיד לדוגמה של, אוקיי, בוא נגיד שבן אדם עכשיו הולך אפילו נגד ההלכה, אוקיי, הולך נגד התורה, בן אדם שהולך נגד התורה. אתה לא יכול בעצם להוכיח אותו אם אתה בעצם לא מקבל אותו. זאת אומרת, הקבלה של הוכיח תוכיח את עמיתך יכולה להיות רק אם אתה מקבל שעומד מולך בן אדם ואתה לא הולך לבלוע אותו, אתה לא הולך לרמוס אותו. אתה לא מסתכל בצורה של, שמע, אני צודק, אתה טועה. אתה בעצם לא קיים, אני בעצם עכשיו שולט עליך, אני משתלט עליך. כי בעצם שאנחנו מגיעים בתוקפנות כזאת כלפי השני, הוא לא יקבל מאיתנו כלום, ומה שהוא יעשה, הוא רק יתגונן ויתבצר עוד יותר בעמדה שלו. אפילו בן אדם שהולך נגד התורה. כן? מה, אנחנו נבוא להגיד שמה עכשיו אתה הולך נגד התורה, אתה ככה, וואי, באמת, אתה צודק, אני הולך אחורה. בדרך כלל זה לא ככה, בדרך כלל בן אדם יודע איפה את הנקודה שלו. עכשיו, יש את הנקודה של, לא, הוכיח תוכיח את עמיתך, בנקודה שאני מבין אותך, אבל תבין גם יש אותי. אוקיי? זה מה שאמרנו מקודם, שיש שני סוגים. או שתלטנות, שאני בא ואני אומר, רק אני צודק ואני בולע אותך, ויש גם תופעה הפוכה, יש תופעה הפוכה שמתפרקת אחרי שנים, שלא משנה, אני מכיר את זה גם אצל בעלים וגם אצל נשים. אני מכיר את זה בשני הצדדים, שמה? שנים הם שתקו, שנים הם לא אמרו את הדעה שלהם, שנים הם לא אמרו מה הם חושבים, שנים הם לא אמרו את הצרכים שלהם, שנים כאילו רק השני היה קיים, רק הוא, רק בשבילו ורק לעשות למענו, ופתאום אחרי כמה שנים, 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, בן אדם מתעורר, ובא ואומר, שמע, אבל גם לי יש צרכים. אז השני אומר לו, מה אתה מתעורר עכשיו? מי אתה בכלל? אוקיי, הוא מגיע למצב של מי אתה בכלל, ונהיה מצב בעצם של, אוקיי, של פירוד. אני מכיר את זה גם מצד הבעל וגם... הנקודה הזאת היא בעצם של הוכיח, תוכיח את עמיתך, זה צריך להיות בנקודה שבעצם אני מבין אותך, ואני מבין את הצרכים שלך, אבל יש גם אותי. ויש גם את הצרכים שלי. אוקיי, ויש גם את מה שאני מרגיש, ויש גם מה שאני חווה, אוקיי, וגם אני נמצא פה בסיפור, ואני לא איזה כלום, שום דבר שאין לי רגשות, אוקיי, ואני לא קיים. לא, אני קיים פה מאוד, וכולי. אני מקווה שעניתי על התשובה. אוקיי? לכן אומר רבי נחמן שיהיה שלום בין ישראל, ושיהיה לכל אדם שלום במידותיו. מה הכוונה להיות שלום במידותיו? היינו שלא יהיה מחולק במידותיו ובמאורותיו. להיות מחולק במידותיו ומאורותיו, הכוונה שלזה אני מסכים, לזה אני לא מסכים. אוקיי? זה הנקודה. אלא אז מה? שלא יהיה לו חילוק בין בטיב וכשטוב לו בין בעכו, אלא תמיד ימצא בו השם יתברך. זאת אומרת שהוא מבין שכמו שאמרנו
כמו שאצלי הקדוש ברוך הוא מתגלה, אז הקדוש ברוך הוא מתגלה גם אצל השני. והמסלול השני שבן אדם עבר בחיים, כי הקדוש ברוך הוא העביר אותו שמה, כי יש שם, נקרא לזה ככה, איזו תכונה, יש שם איזו מידה של הקדוש ברוך הוא שמתגלה דרכו. רק מה? זה לא מספיק מזוכח, זה לא מספיק משופץ. לכן אנחנו צריכים בעצם אחד את השני, כדי לזכך את הדבר הזה. לדוגמה ניקח את אברהם. אברהם היה מידת החסד, ושרה הייתה מידת הגבורה, מידת הדין. עכשיו, אם היה רק את אברהם במידת החסד, החסד הזה היה יכול להתפשט לאיפה? למקומות שלא טובים. אוקיי, להגיע למקומות, כמו שאנחנו אומרים, מגן אברהם. למה אנחנו בעצם אומרים מגן אברהם? כי אנחנו שמים מגן לחסד שהוא לא יתפשט למקומות שלא טובים. בא מידת הגבורה ומצמצמת אותו. אוקיי, ואומרת לו, אדוני, נכון שאתה משפיע, ונכון שאתה נותן, אדוני, אבל בגבולות. אוקיי? יש פה בעצם השפעה, וההשפעה הזאת היא בעצם יכולה להגיע למקום לא טוב. אתה בעצם יכול להשפיע ולתת את הצדקה שלך, סתם לדוגמה, לאנשים שעושים עם הכסף הזה דברים לא טובים. צמצם. אוקיי? זאת אומרת שכל אחד מאיתנו הוא משפץ את השני, כן? הוא יותר שם אותו בנקודה שהוא צריך להיות, אבל זה בתנאי קודם שאתה מקבל ואתה מבין שלשני יש את העולם שלו. אז גם בעצם במידות שאנחנו עוברים בינינו לבין עצמנו, תמיד אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא בעצם נמצא איתנו. זאת אומרת שגם עם בן אדם, כן, שזה לא יהיה לו חילוק בין בטיב וגם בטוב לו, גם בעכו, גם כשרע לו, זאת אומרת שלפעמים הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אדוני, עכשיו אתה צריך לעבור מסלול כביכול לא טוב, כי גם שם אני מתגלה אליך. כי יש פה איזו נקודה שאתה צריך לקבל, אוקיי? עכשיו יש כאן איזו נקודה שמישהו יורד עליך, יש כאן עכשיו נקודה של משהו שקורה לך בדברים שאתה זה, וגם אני פה מתגלה, כי גם פה אני בעצם מדבר אליך, גם לדוגמה, נגיד בן אדם מלא גאווה, אוקיי, בן אדם מלא גאווה, אז הקדוש ברוך הוא עכשיו מה הוא עושה? הוא צריך להסביר לו את זה באיזושהי דרך. איך הוא יסביר לו? אז פתאום לא הולך לו בחיים, ופתאום לא מסתדר לו, פתאום בן אדם נפל ברוחניות שלו. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר לו תמיד, אתה צריך להבין, אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא תמיד כביכול מדבר אלינו, ותמיד הוא מתגלה אלינו, זה בעצם הסוד. אם אני חי בשלום, אז אני בעצם לא מסתכל מצד הפרטי, מצד האני שלי, אלא אני מסתכל מצד הקדוש ברוך הוא. כמו שאמרנו מקודם, הקדוש ברוך הוא מתגלה דרכי, הקדוש ברוך הוא מתגלה גם דרככם. אוקיי? או בזוגיות. כמו שהקדוש ברוך הוא נמצא בי, אני מסתכל מצד הקדוש ברוך הוא למציאות, לא מצידי, כן? מצד הקדוש ברוך הוא מתגלה בי, הוא מתגלה בבת זוג שלי, הוא מתגלה גם באחים שלנו. אז גם במידות, יש לנו מידות טובות, ויש לנו גם הקדוש ברוך הוא מתגלה לנו גם דרך המידות הלא טובות, להגיד לנו, אדוני, יש לך פה משהו שאתה צריך לתקן. אוקיי? יש פה משהו שצריך לעבוד עליו. יש כאן משהו שלו. אוקיי? משהו שצריך לתת. היינו, כמו שאמר דוד המלך, בהשם מעלל דבר, באלוקים מעלל דבר. זאת אומרת, מה זה בהשם? השם זה במידת הרחמים, שהכל מתנהג כמו שצריך, שהכל הולך כמו שצריך, זה שם הוויה. אוקיי? באלוקים מעלל דבר, זה מידת הדין. גם אז, כשיש מידת הדין, אנחנו גם כן צריכים להבין שיש פה גם כן גילוי של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתגלה גם בטוב וגם ברע. גם הרע הוא סוג של גילוי של הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אם אני נמצא בנקודה הכללית, שזה בעצם הכלל הוא שאני אוחז בקדוש ברוך הוא, אז אני יכול להבין בעצם גם את הטוב וגם את הרע. אם לא, ואני נמצא בנקודה שלי, אז מה הנקודה שלי אומרת? את הטוב אני מוכן לקבל, את הרע לא, נכון? אבל דוד המלך, כיוון שהוא בא מהקדוש ברוך הוא למטה, כאילו הוא בא מלמעלה למטה, אז כאילו הוא תפס בקדוש ברוך הוא, ואז הוא יורד למטה. ואז בעצם הוא בא ואומר, אני מעלל את הקדוש ברוך הוא גם בשם הוויה, י' כ' ו' כ', גם במידת הרחמים, ואני גם מעלל את הקדוש ברוך הוא גם במידת הדין. אני מבין שאם הקדוש ברוך הוא יתגלה במידה כזאת, סימן שגם פה יש לי איזה משהו שאני צריך לקבל, משהו שאני צריך לתקן, יש פה איזה נקודה שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליי. עכשיו אומר רבי נחמן, ועל ידי מה ימצא השם יתברך בין בטיב ובין בעכו? איך הוא ימצא את הקדוש ברוך הוא גם בטוב גם ברע? על ידי התורה נקראת שלום, כמו שאתה אומר, וכל נתיבותיה שלום. זאת אומרת, יש תורה, שהתורה הזאת בעצם היא תתגלה לעתיד לבוא, זה נקרא אורייתא דעתיקא סטימאה, כן? זה תורה שתתגלה לעתיד לבוא, שבאותו יום, זה תורת הנסתר, שעוד לא זכינו אליה, אבל ברגע שהתורה הזאת תתגלה, על זה נאמר וגר
זאב עם כבש, ונמר עם גדיר בץ, אוקיי? ודוב ופרה יראו באחו, זאת אומרת, יהיה שלום נפלא בכל העולם. זה תורה, זה מה שרבי נחמן, על ידי התורה נקראת שלום. אותה התורה נקראת שלום, זה התורה הזאת שבאה בעצם לעשות שלום בין כולם, ומה התורה הזאת בעצם היא תראה איך הקדוש ברוך הוא בעצם נמצא בכל דבר. מי נקרא שלום? אתם יודעים שזה בעצם יעקב, כן? יעקב הוא נקרא שלום. למה? יש לנו את אברהם, שהוא היה מידת החסד, יצחק היה מידת הדין, בא יעקב ועשה שלום ביניהם, אוקיי? ולכן נקרא איש תם יושב אוהלים, לא אוהל אוהלים. אז זה אוהלים, אוהל אברהם ואוהל יצחק. הוא בא ואמר שניכם נכונים, לא או, גם וגם, שניכם נכונים. עכשיו, כיוון שיעקב תפס, לכן כתוב ויבוא יעקב שלם ירשכם, בסדר? תמיד הוא מופיע לו, הנקודה של שלום מופיעה בעצם אצל יעקב אבינו. עכשיו, אז הוא, יעקב אבינו, שבעצם תפס את נקודת השלום, כמו שאמרנו, הוא זה שהעביר את אותה נקודה למי? ליוסף. תמיד נזכור שיעקב ויוסף בעצם הולכים ביחד. כי אם אמרנו שבעצם זה נקודת השלום, אז נקודת השלום זה בעצם האות ו'. ואנחנו נראה שאצל יעקב אבינו, תמיד יש לו את האות ו', כי כל הפרשיות של יעקב אבינו מתחילות באות ו'. ויצא, ויחי, וישלח, ויגש, וישב, אוקיי, כל הפרשיות של יעקב זה ו'. מה זה ו'? זה ו', זה ו' החיבור, כן, זה ו' החיבור, שבעצם הו' היא מחברת, ו' החיבור. אז כמו שאמרנו, זה לחבר את שניהם. עכשיו, כיוון שיעקב אבינו חי עכשיו, אז למה אמרנו שיעקב בעצם ויוסף הולכים ביחד? כי אם אתה כותב את האות ו' במילוי, האות ו' בחסר זה רק האות ו', אבל אם אתה כותב אותה במילוי, כן, מה זה מילוי? נגיד האות א', האות א', מה זה במילוי? א', א', למד פ', א', אז איך אתה רושם ו'? ו', ו', פעמיים ו', זה ו', נכון? זה ו' במילוי. מי זה הו' השנייה? כתוב בחסידות, ספרי קבלה, שהו' השנייה זה יוסף. זאת אומרת שיוסף ויעקב הולכים ביחד, שנאמר אלה תולדות יעקב יוסף. אז מה עושה יעקב שבעצם הוא נמצא בנקודת השלום? איך הוא מצליח להעביר את זה בעצם ליוסף? הוא עושה לו כתונת פסים. מה זה הכתונת פסים? זה הכתונת בעצם שיש לה את כל הגוונים. זה לא שחור לבן. אתה יודע, הכתונת פסים של יוסף הייתה כל הצבעים, ובכל הצבעים האלה, מה היה? היה בעצם את הנקודה של מה? של האחדות. כן, בעצם שהקדוש ברוך הוא מתגלה בכל הגוונים. זה כל הגוונים. כל אחד יש לו את הגוון שלו. כל אחד יש לו את הנקודה שלו. כשיבוא המשיח ותתגלה אורייתא דעתיקא סתימה, זה מה שיתגלה. יתגלה הנקודה הזאת. אבל כאן רבי נחמן בא ואומר, חבר'ה, צריך להיות לנו בקשה פנימית לנקודה הזאת. אנחנו צריכים לבקש את זה מבפנים. אם אנחנו לא נבקש את זה מבפנים, אז זה לא יגיע. חייב להיות לבן אדם, כשאתה בא, איך אתה בא לעולם? איך אתה בא לבן זוג שלך? איך אתה בא? לכופף אותו? להוריד אותו? להראות לו כמה אנחנו צודקים? או שיש לי בקשה פנימית של שלום, להכיר בך ולהבין, הרי מי נקרא שלום? הקדוש ברוך הוא נקרא שלום, נכון? לכן אסור להגיד את השם שלום בבית הכיסא, בשירותים וכולי, אסור להגיד למה? כי זה שם קדוש, ושם זה מקום טמא. אסור להזכיר את השם הזה. אחד השמות של הקדוש ברוך הוא שלום. אז לכן כל מקום שיש שלום, הקדוש ברוך הוא בעצם מתגלה. לא מצא, הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אל השלום. אז זה מה שרבי נחמן אומר, שבעצם על ידי התורה שנקראת וכל נתיבותיה שלום, ועל ידי הצדיקים שנקראו גם כן ברית שלום. אז בעצם הנקודה הזאת של הצדיקים, למה הוא נקרא צדיק? כי הוא מצדיק את הקדוש ברוך הוא בכל מה שהולך אליו, וגם כי הוא נמצא בנקודה של ברית. אוקיי, מה זה ברית? ברית זה בעצם חיבור מעל השכל, מעל ההבנה. אם אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא בעצם מעל השכל ומעל ההבנה, אז אם אנחנו מחוברים, אז תמיד אנחנו מחוברים. ומה זה אומר? שאנחנו מחוברים אליו גם בטוב וגם ברע. אוקיי, זה נקודת הברית. הברית היא כמו נקודת הכלל, שזה הברית בעצם, שזה הנקודה של יוסף. זאת אומרת, מצד אחד, הברית היא מעל המציאות, כי אנחנו בעצם מחוברים מעל השכל, מעל ההיגיון, ומצד שני, הברית הזאת היא בעצם אומרת לנו שגם בטוב וגם ברע אנחנו מחוברים. אז יש גם טוב וגם רע, ואנחנו גם מעל שניהם. ומחמת זה, אומר רבי נחמן, יכול לאהוב את השלום בכל מקום. אין בטיב ואין ביעקב, ויכול להיות שלום בין ישראל ולאהוב זה את זה. אוקיי, אם אתה מגיע מנקודה כזאת, אז אתה באמת יכול להיות שלום בין ישראל. כי אתה מבקש שלום. עוד פעם אני אומר,
כל אחד יגיד בלב שלו שאני מחפש שלום. מי רוצה רע? אני רוצה לריב? מה, אני רוצה זה? מה פתאום, אנחנו רוצים? אז למה אנחנו רבים? אוקיי? למה אנחנו... תראו, גם אנשים שלא רבים, לא בטוח שהם לא רבים בגלל שהם לא רבים, יכול להיות שהם לא רבים בגלל שהם נמצאים בהכחשה, יכול להיות שהם לא רבים כי הם עדיפים לשתוק ולהגיד, אוקיי, עדיף לסתום את הפה ולא לריב. להגיע למצב של באמת שלום, זה להכיר שלשני יש קיום. זה להבין, סליחה, זה להבין שגם השני יש לו, זה נקרא שלום. אם אנחנו לא הגענו למקום הזה, אז גם אם אנחנו שותקים, וגם אם אנחנו טיפוסים שאתה אומר, שמע, עדיף לי לא להיכנס למריבות, ועדיף לי להיות בשקט, ועדיף לי להיות כאן, זה לא אומר שאתה חי בשלום, זה אומר שאתה חי בעולם שלך, רק אתה מעדיף, אתה חי בהדחקה, כדי לא לריב עם השני, לא לריב עם הבן זוג, לא לריב עם, לא יודע, עם הילדים, לא לריב עם כל מהשכנים, אז אתה מעדיף להיות פודל. אוקיי? זה לא אומר שאתה באמת חי בשלום, אתה חי בעולם שלך, אתה נמצא בשקט תעשייתי, נקרא לזה ככה. אוקיי? ובמיוחד, אם אתה בעצם טוחן לעצמך את הראש, ובחוץ אתה לא אומר כלום, זה לא אומר שאתה חי בשלום. לחיות בשלום זה באמת להכיר שיש לשני את העולם שלו. אוקיי? להבין שגם הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. אם אתה נמצא בביקוש הזה, אוקיי? על ידי התורה הזאת, על ידי הצדיקים, אז יכול להיות שלום בין ישראל, ואפשר לאהוב אחד את השני. ורבי נחמן, וכאן הוא בעצם הוא בא להגיד את מה שאמרנו מקודם, וצריך לדעת שמלוא כל הארץ כבודו, זאת אומרת שיוצא לקדוש ברוך הוא כבוד מכל מקום. אם יוצא לקדוש ברוך הוא כבוד מכל מקום, אז זה כמו שאמרנו מקודם, מכל מקום יוצא לקדוש ברוך הוא בעצם כבוד. ולית אתר פנוי מיני, אין מישהו שהוא פנוי בעצם מהקדוש ברוך הוא, אלא הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, והוא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. אנחנו נסביר את המושג הזה בעצם על פי רבי נחמן. ממלא כל עלמין, כשמו כן, הוא ממלא כל העולמות. במילים שלנו, כמו כלי. כלי אתה ממלא אותו. אז זה נקרא אור פנימי. אור פנימי זה מה שהכלי יכול להכיל. אור פנימי זה מה שאני תופס. אור פנימי זה מה שאני מבין. לפי רבי נחמן, אור פנימי זה מה שבן אדם מבין. לכל אחד מאיתנו יש את ההבנה שלו, כמו שאמרנו מקודם. זה נקרא בעצם אור, אוקיי? אור פנימי. ויש לנו גם כן סובב כל עלמין. סובב כל עלמין, הכוונה היא איפה שאתה בעצם לא מבין. זאת אומרת שזה גם כן נקרא לעשות שלום. מה זה לעשות שלום? ברגע שבעצם אני רוצה שהעולם מתנהל רק איך שאני מבין, ואני לא מוכן לקבל את זה, שיש מקומות שאני לא מבין, אני עוד פעם במלחמה. זאת אומרת, צריך להיות, מה זה לחיות בשלום? זה תמיד לקבל. מה לקבל? לקבל שיש דברים שאני מבין, ואני מקבל את זה גם שיש דברים שאני לא מבין. אם אתה לא מקבל את זה שיש דברים שאתה לא מבין, מה יקרה ברגע שאתה לא תבין? בום, אתה תתפוצץ. אבל אם אתה אומר, שמע, יש דברים שאני גם לא מבין, ואני מקבל את זה, אז אתה חי בשלום. כמו שאמרנו מקודם, בהשם אלוקי דבר, באלוקים מלא דבר. גם במידת הדין אני לא מבין, אבל אני מקבל שיש כזה מקום. זאת אומרת, אם אני מקבל את זה שיש מקום שאני לא מבין, זה נקרא סובב כל עלמין, אבל אני חי בשלום. אוקיי? לכן אומר כאן רבי נחמן, ואפילו מי שעוסק במשא ומתן בעכו"ם, הוא עכשיו מסתובב בין הגויים. אז מה הוא אומר עכשיו? הוא אומר, לא יכול להתנצל ולומר, אי אפשר לעבוד את השם יתברך מחמת אביות וגשמיות, שנופל עליו תמיד מחמת העסק שעוסק עמהם. מה הוא מתנצל? הוא בא ואומר, שמע, מה רוצים ממני? הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? אני כל היום מסתובב עם גויים, כל היום אני שומע את הדברים שלהם, איך אתה רוצה שאני אעבוד אותך? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא יעזור לך, למה? כי אתה בא עם התפיסה בעצם שהקדוש ברוך הוא נמצא איפה? רק בבית מדרש. אני נמצא בכל מקום. אם היית בא עם ההבנה שאני נמצא בכל מקום, היית מוצא אותי גם איפה? גם אצל העכו"ם. גם שם אני מתגלה, הבנתם? כיוון שאני בא עם נקודה של מלחמה, ולא בא בנקודה של שלום, ולא בא בנקודה של האור המקיף, שאני מבין הקדוש ברוך הוא שאתה נמצא גם במקומות שאני לא מבין. אוקיי? עכשיו תראו, יש כאלה שנגיד אומרים, שמע, אני לא רוצה להתגייס. למה אני לא רוצה להתגייס? כי, איך הם קוראים לזה? צבא השמד, ששם אנחנו נתקלקל. מה זה אומר? זה אומר שאני תופס בתפיסה שלי שהקדוש ברוך הוא נמצא רק בבית מדרש, לא נמצא בחוץ. הוא לא נמצא. אם היינו מבינים, והיינו בעצם במקום לעבוד את עצמנו, היינו עובדים את הקדוש ברוך הוא, אז הייתי מבין שכמו שהקדוש ברוך הוא נמצא בבית מדרש, גם הקדוש ברוך הוא נמצא במקום אחר.
אז רבי נחמן כאן בא ואומר, גם כשאתה נמצא, מסתובב בין העכו"ם, השאלה היא מה אתה הולך. האם אתה הולך עם נקודה, בעצם, שאתה מסתכל רק מהנקודה שלך, ואז לפי ההבנה שלך, ועוד פעם, כשאתה מבין מההבנה שלך, מה אתה מבין? שאצל הגויים הקדוש ברוך הוא לא נמצא. לא, אבל אל תבוא מהנקודה שלך, תבוא מהקדוש ברוך הוא לעולם, תרד ממנו לעולם, תאחוז בו, תבין שהוא מתגלה בעולם. אז אם אתה, הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, אז גם העכו"ם, גם הגויים, גם הם מגלים את הקדוש ברוך הוא. אני אתן לכם סיפור כדי להבין. היה איזה מתנגד לחסידות שפגש את הבעל שם טוב, ואמר לו, אני רוצה שתסביר לי את תורת החסידות. הוא ישב עם הבעל שם טוב, והבעל שם טוב הסביר לו את תורת החסידות. תוך כדי הגיע איזה גוי ודפק על החלון, ואמר להם, אני מתקן הרבה דברים, אולי יש לכם דברים שצריכים תיקון. אמר לו הבעל שם טוב, לאותו מתנגד, כן, לחסידות, אמר לו, שמעת מה הוא אומר? הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, הוא שואל אותנו, אם יש לנו דברים שאנחנו צריכים לתקן בנפש שלנו. אז הבעל שם טוב אמר לו, תלך לשלום, אצלנו הכל מתוקן. אז הוא אמר לו, תבדוק, אולי יש כלים שלא תיקנתם, שהם כן צריכים תיקון ולא שמת לב. אמר לו הבעל שם טוב למתנגד, שיושב מולו, אמר, שמעת מה הוא אומר? הקדוש ברוך הוא שלח אותו להגיד לנו, שאולי יש דברים פנימיים בנפש שלנו, שלא תיקנו, משהו יותר פנימי. אמר לו הבעל שם טוב, תלך, הכל בסדר, גם בפנימיות שלנו הכל מתוקן. אותו ליטאי אמר לו, שמע, אני מקבל את כל תורת החסידות שאמרת, אבל להגיד שהגוי הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, שגם דרכו הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם, אני לא מוכן לקבל, לא יכול לקבל. אמר לו הבעל שם טוב, תחליף את המילים בלא יכול, בלא רוצה. אל תגיד שאתה לא יכול, אלא אתה לא רוצה, וככה נפרדו דרכיהם. אותו המתנגד לחסידות הלך מהבעל שם טוב, ובדרך הוא פגש את אותו גוי שהתהפך עם העגלה שלו. אז אותו גוי קרא לו ואמר לו, היי יהודי, בוא תעזור לי להרים את העגלה. אמר לו, שמע, אני כבר לא יכול, אני מבוגר. אמר לו, אל תגיד אני לא יכול, תגיד אני לא רוצה. כשהוא שמע את זה הוא כבר היה בשוק, הוא לא הבין, כי עכשיו, הרי את המשפט הזה הוא שמע מהבעל שם טוב. אז הוא לא ידע מה לעשות. אז הוא עזר לו להרים את העגלה וחזר לבעל שם טוב ונהיה חסיד מאוד גדול שלו. זאת אומרת שאם אנחנו דפוסים מצד קודש הבריחו, אם אנחנו באים מצד זה, מצד לימוד התורה של השלום, אז אנחנו יכולים לראות איך הקדוש ברוך הוא בעצם מתגלה איפה? אפילו אצל הגויים, כן? מי שמסתובב בין הגויים, מי שמסתובב אצלם, אז הוא בא ואומר, שמע, אני לא יכול. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. אנחנו לא מקבלים את ההתנצלות שלך, כי אתה בא מצד האור הפנימי, אתה בא מצד מה שאתה תופס, אתה לא בא מצד הכלל, אתה לא בא מצד השלום, אתה לא בא מצד הקדוש ברוך הוא לעולם, אתה רואה את העולם מהזווית שלך, ואז זה הופך להיות מלחמה, ואז אתה מתעצבן. איך אתה רוצה שאני אעבוד אותך? אני נמצא בין הגויים, מה לעשות? כן, אבל לא תפסת, כמו שאני נמצא אצלך, אני נמצא גם אצלם. רק אצלהם אתה צודק. כשאתה נמצא בבית מדרש, הגילוי יותר גדול, ושם הגילוי יותר נסתר. אבל אם היית מאמין שאני נמצא שם כמו שאני נמצא אצלך, הכל היה משתנה. אוקיי, לכן אומר רבי נחמן, אי אפשר לעבוד את השם, כן, כי מחמת העסק שעוסק עמהם תמיד. למה? כי כבר גילו לנו חכמינו זיכרונה לברכה, שכל הדברים הגשמיים ובכל הלשונות העקום יכול למצוא בהם אלוקות. כי בלא אלוקותו אין להם שום חיות וקיום כלל, כמו שכתוב, ואתה מחיה את כולם. אם אתה מחיה את כולם, סימן שהקדוש ברוך הוא נמצא שם לגמרי. אוקיי, עוד פעם, וכל הנקודה הזאת יכולה להגיע רק אם יש בתוכנו את נקודת השלום. אוקיי, ברגע שיש בידינו את נקודת השלום, רק אז בעצם זה יכול להתגלות בעצם בעולם. זאת אומרת, כל זמן שאנחנו נמצאים בנקודה של דין, אוקיי, כעסים, דינים, אולי, אנחנו נמצאים בצד הפרטי, לא בצד הכללי. הקדוש ברוך הוא מתגלה בכלל, לא בפרט. אנחנו מתקרבים, כן, לחודש אלול, ראש השנה, אז כתוב בספרים, מביא את זה שפת האמת, מביא את זה מהר"ל, מביא את זה הרבה, שאם רוצים להינצל בעצם ממידת הדין, צריכים להיות בכלל ולא בפרט. אוקיי, זה מופיע שם אצל השונמית, שאליהו מתגלה אליה, ואומר לה, היש לך לדבר לפני המלך? מה זה אותו היום? מסבירים חז"ל שאותו יום היה ראש השנה, והיא לא רצתה בעצם להיות נפרדת, היא אמרה, מה היא אמרה לו? בתוך עמי אנוכי יושבת, אני חלק מעם ישראל, אוקיי, אני חלק מהכלל, ככל שבן אדם הוא יותר בכלל, אז השמירה עליו היא אחרת, מידת הדין לא מתעסקת איתו,
ברגע שבן אדם הופך להיות כעסן, דין וכולי, אז הוא רואה מצד הפרט, ואז מידת הדין בעצם שולטת על האדם. לכן הבקשה שלנו צריכה להיות בקשה יותר פנימית, לקבל, להבין שיש עוד אנשים פה בעצם בעולם. אוקיי, זאת אומרת שיש עוד גילויים של הקדוש ברוך הוא שנמצאים פה בעולם. אני לא אומר שאין רשעים, כן? שצריך להשמיד וכולי, כמו עמלק וזה. יש כאלה שצריכים להשמיד אותם, כאלה שהם מתעללים בעם ישראל וכולי, אבל אני מדבר על אופן כללי, ובמיוחד אני מדבר על הפנימיות שלנו, זאת אומרת, בתוך הבית, בתוך החברה, בתוך עם ישראל, אוקיי, בנקודה הזאת. כאן רבי נחמן הגדיל לעשות, ואמר אפילו בן אדם שמסתובב בין הגויים, אוקיי, גם שמה בעצם יש גילוי של הקדוש ברוך הוא. אלא מה? כמו שהוא אומר, לבד שהחיות האלוקות הזה שם בצמצום גדול. אוקיי, שמה כדי לגלות אותו, אז בעצם אתה צריך יותר להתאמץ. נכון, הקדוש ברוך הוא שם יותר, אוקיי, יותר נסתר, אבל הוא נמצא. אוקיי, הוא נמצא. ככל שהשלום שלנו יותר גדול בפנים, ככה בעצם הגילוי שנגלה את הקדוש ברוך הוא יותר גדול. ככל שבעצם נהיה יותר דין, נהיה יותר מצומצמים לראות את העולם לפי מה? לפי ההבנה שלנו, לפי איך שאנחנו תופסים, לפי איך שאנחנו תופסים את האלוקות, ואז בעצם אנחנו חיים איפה? חיים במלחמה ולא בשלום. לכן שיר השירים אשר לשלמה, למלך שהשלום שלו, אוקיי, זה בעצם שלמה, לכן שלמה המלך יכל לראות את האלוקות בכל דבר במציאות, ובכל אנשים שבעצם הוא לקח אותם לאישה. אוקיי, זה בעצם הייתה הנקודה של שלמה המלך. טוב, מקווה שנהנתם, אין שאלות, אז אנחנו בעזרת השם נסיים פה, ובעזרת השם נגיע לשלום, נבקש שלום, נתפלל על זה, אוקיי, על הדבר הזה, שנזכה,